עברתם את גיל 40 ואתם מתמודדים עם יובש בעיניים? תנו לי להסביר לכם למה זה קורה. אני מלווה אנשים שסובלים מיובש בעיניים כבר שנים. הבעיה היא לא היובש בחלק החיצוני של העין, אלא מה שקורה בפנים. יש לכם בעפעפיים בלוטות מיוחדות שנקראות בלוטות מיבומיאן. התפקיד שלהן הוא להוסיף שכבת שמן שמגנה על הדמעות שלכם כדי למנוע מהן להתאדות ולהתייבש. אבל דלקות שבאות עם הגיל או גירויים שונים גורמים לבלוטות האלה להיסתם ולהפסיק לייצר את השכבה המגנה הזו. בלי השמן הזה, הדמעות שלכם מתאדות במהירות, מה שמשאיר אתכם עם עיניים יבשות, צורבות ומגורות. עכשיו אתם בטח חושבים, אז מה עושים? ובכן, הנה המוצר שאנשים משתמשים בו כדי לעבור מעיניים יבשות ומגורות לעיניים לחות ובריאות תוך 5 דקות בלבד. קוראים לזה מיסטילי פלוס. המכשיר משתמש בעיתים בטמפרטורה המדויקת שנדרשת כדי להמיס את החסימות בבלוטות האלה שדיברנו עליהן. החסימות בבלוטות נמסות בטמפרטורה של כ-41 מעלות, כך שזה נעים ובטוח לגמרי לעיניים שלכם. בגלל שהוא שומר על החום המדויק שנדרש, הוא יעיל פי 7 יותר מקומפרס חם רגיל או ממסכת חימום במיקרוגל. רוב האנשים מרגישים הקלה ולחות תוך 5 דקות בלבד. והנה החלק הכי טוב. מי שמשתמש בו זה כל יום אומר שלום לשנים של יובש בעיניים תוך 2 שבועות בלבד, כי הבלוטות האלה מתחילות לחזור לעבוד כראוי בעצמן. ולא, אתם לא חייבים להאמין לי. למיסטילי יש מאות ביקורות של 5 כוכבים ואלפי לקוחות מרוצים. זה הפתרון האמיתי היחיד שיש היום כדי לא רק להקל, אלא ממש לטפל ביובש בעיניים מהשורש. ועכשיו שאתם מבינים שזה עובד, למה אתם מחכים? מיסטילי כל כך בטוחים במוצר שלהם, שהמכשיר מגיע עם 30 ימי ניסיון אצלכם בבית, ככה שאם לא תהיו מרוצים, תקבלו החזר כספי מלא. יש עכשיו אפילו מבצע של 33% הנחה, פלוס 4 מתנות ללקוחות חדשים. אבל המבצע מסתיים בקרוב, אז אל תפספסו. זה הזמן המושלם להפסיק לסבול מהעיניים שלכם ולחוות הקלה אמיתית. הקליקו על הלינק שלמטה לפרטים נוספים.